עם אדם שמבין דבר או שניים בקורונה ובניהול משברי קורונה, סגן שר הבריאות לשעבר, כיום חבר כנסת. זה קשה, אני חושב, להרבה מאוד אנשים. אני חושב שאנחנו כולם רואים שהטעות כבר נעשתה, המחדל נעשה, והיום משלמים את המחירים. אני חושב שדרך אגב צריך להבין, יש קורונה עד החיסונים ויש קורונה אחרי החיסונים. עד החיסונים לא היה לך ברירות, הלכת למהלכים מאוד קשים, כי לא היה חיסונים. מהרגע שיש חיסונים, אז נכון, אתה מתמודד עם שאלה של מה קורה עם אלה שלא מתחסנים, אבל תבין את האירוע שיש לך שאתה נמצא בו עכשיו. בוא נגיד, למשל, מדוע קבינט הקורונה באמצע התקופה הקשה הזו לא מתכנס? וזה מאוד פשוט למה. אחד, שחסר אוצר ליברמן, שלא מוכן לשלם פיצוי, אין לו גם איפה. הוא גם ככה לא מגיע לשם, אז אין שום טעם. הוא גם ככה לא מגיע, והוא יודע שאם הוא יצטרך לשלם פיצויים לסקטור כזה או אחר, אז אין תקציב ועל זה הם לא מוכנים לבטל. ולכן אין קבינט קורונה. עוד סיבה שאין קבינט קורונה, חוץ מזה, כמו שאמרת, שיש רגע, קבינט הקורונה הזה, הוא לא רק מחליט על סגר באיזה ענף או לא, יש שם כל מיני החלטות שצריכות להתקבל. ברור, אבל תחומים, אולי צריך לקנות עוד מכשירי אקמו, אולי צריך, לא יודע, יש כל מיני דברים שצריך לעשות. כן, אבל יש לך למשל המלצות של מערכת משרד הבריאות שהיו לכל אורך הדרך, וזה כשאני חוזר ואומר שהמחדל שלהם כבר נעשה, ואת המחיר אנחנו משלמים עכשיו, זה המלצות שהיו לכל אורך הדרך, תעצרו, עשינו ברקס קטן, מעולם אף אחד לא דיבר על סגר, זה שטויות במיץ עגבניות שלא ידברו על זה בכלל. אבל לתת לאירועים כמו הפנג'ויה להתנהל ללא שום הפרעה, לתת לחתונות ולאירועים, מגה אירועים, זה דברים שאתה אחרת, כן. אחרת, ולא עשו. למה? כי יש לך שר בריאות הורוביץ, שר בריאות חלש, או אתה יודע מה, נתקן, שהקורונה לא נמצאת בראש מעייניו, אולי דווקא את השם. מה זאת אומרת? תסביר לי שנייה למה אתה מתכוון. במה הוא מתעסק? הוא אולי חשוב לו שהתשלום ביטוח רפואי לפלסטינאים ימומן על ידי ביטוח לאומי, על זה הוא הצליח כנראה למצוא איזה דרך לעקוף את זה ולייצר. לא, אבל אתה טוען שבעצם ניצן הורוביץ לא מעניין אותו קורונה? אני אומר שהוא שר בריאות חלש, אני אומר שלא יכול להיות שהמלצות של מערכת הבריאות, של המנכ"לים, של כל הצוות, פשוט לא עוברות בקבינט הקורונה, הם לא חייבים לקבל את עמדת מערכת בחירי הבריאות, אבל אני רואה שהם צדקו והם טועים. הם הביאו את המדינה הזו להתפרצות. הם מבחינתם לא טועים, הם מבחינתם לא עשו סגר, פתחו את מערכת הלימודים, יעני כרגיל. אתה יודע מה, אני אגיד לך שתי דברים. קודם כל תפסיקו לדבר על סגר, כי מדינה מחוסנת, אסור לה בכלל לעלות את זה. סגר זה היה סתם איזה. לא משנה, אבל זה מבחינתם הניצחון, שהם לא היו צריכים לעשות סגר, בתי החולים לא קרסו בינתיים, ופתחו את שנת הלימודים כסדרה, ככותרת. הם לא פתחו את שנת הלימודים כסדרה עם עשרות אלפי בידודים, עם עשרות אלפי, מאות אלפי הורים שישבו בבתים ולא קיבלו פיצויים כי הילדים שלהם היו מבודדים. העיקר שיש לנו ראש ממשלה שמנצח קורונה בארבעה שבועות, שאפילו קבינט קורונה הוא לא מסוגל לחמש. יש לנו שר חוץ לראש ממשלה חלופי לפיד, שגם לא מגיע לקבינט קורונה. כל הדברים האלה, כשיש לך מדיניות, אין לנו קבינט קורונה, עזוב את זה שהם לא מגיעים. כן, אולי זה מה שצריך לעשות, חבר הכנסת קיש, פשוט לא נעשה את הקבינט קורונה. ועל כל זה, אני פשוט עוד שאלה, עכשיו אני שואל אתכם, כן. מה הייתה התקשורת עושה? זהו, אני רוצה, רציתי לבקש את זה ממך בדרך אחרת. בגלל שהיית סגן שר הבריאות, בגלים קשים של קורונה, אני רוצה שנייה, שתגיד לי איך זה התנהל עם התקשורת. זאת אומרת, כי היום אנחנו לא רואים את התקשורת יותר מדי נוגסת בממשלה על הקורונה. נסה להראות איך זה היה נראה מהצד שלך והיועץ תקשורת שלך בזמנו. גם אז היה חיים קלים. אני אראה לך את זה, אתה יודע, ראיתי איזו כתבה באיזשהו מקום שהממשלה הזו, הבטחה אחת עמדה בה את הבטחת השקט. אז הבטחת השקט זה לא היה הבטחה של הממשלה, מי שמקיים אותה זה התקשורת. המטריה האווירית, התקשורת פשוט מחליטה לא לדבר. אני אתחיל מהדבר, אתה יודע, זה אולי קצת כואב, אבל זו המציאות. אנחנו כל יום היינו פותחים את הכותרות בטלוויזיה ובעיתונים במספר המתים היומי. דבר שנעלם בכלל, אנשים לא מבינים איפה אנחנו נמצאים, כי החליטו להחיל. זה הדבר הבסיסי שמראה לך איך התקשורת מהנדסת את המציאות. אני מדבר עכשיו על מה אני ראיתי כשאני הייתי בתפקיד, וכשהממשלה שלנו הסתכלת תפקד, ההסתה והשקרים וההתנהלות חסרת האחריות של האופוזיציה דאז לא דומה לאיך שאנחנו היום כאופוזיציה מתנהלים. בצורה אחרת לגמרי בקורונה, שזה אנשים, זה היה פשוט חיים ומוות, הם פשוט התנהלו בשיא הבריוניות, בהפגנות, בחוסר אכפתיות, קראו לחוק הקורונה הפרה של הדמוקרטיה שביבי רוצה את זה, חוק ההסמכה, כן. ממשפט, דברים הזויים שביום שהם בתפקיד הם עושים בדיוק ההפך, מדברים בדיוק ההפך. הכנסת יואב קיש, תודה רבה לך. נמצא איתנו רן רזני, כתב בריאות של ישראל היום, איך לא בנושא הקורונה. לא, אבל כן, לא הבאנו סתם את רן, מה שלומך הדבר ראשון?
אהלן, אהלן איתמר, אהלן רואי. בוקר טוב. אנחנו רוצים, כתבת היום על זה ברחבה גם בישראל היום, אני רוצה שתכניס אותנו שנייה לתוך המסדרונות של בתי החולים. מה קורה שם עכשיו? מה מנהלי בתי החולים אומרים? אוקיי, אז קודם כל מנהלי בתי החולים פחות אומרים, תכף תשאל אותי על זה אם תרצה, אבל מה שקורה עכשיו זה שבחלק ניכר מבתי החולים אין מספיק מיטות טיפול נמרץ, ואם אתה רוצה שנכניס אותך ממש, אמרת כאילו לתוך כן. המחלקה, אז יש חולה, ואנחנו עכשיו מציגים את זה כמשל, כן? יש חולה, קורונה קשה, מצב קריטי והוא מונשם, וכל רופא וכל איש צוות מבין שהוא יקבל טיפול יותר טוב, ואני אגיד את זה אחרת, הוא יקבל סיכוי יותר גבוה לחיות, אם הוא יטופל במחלקה לטיפול נמרץ, כי שם הצוות מיומן יותר, מנוסה יותר, בטיפול בחולים מונשמים. אבל אין מיטה בטיפול נמרץ, אז הוא נשאר במחלקה כאן, מחלקת הקורונה, שגם גם הוא בהנחה שהצוות סופר מסור, משקיע את כל מה שהוא יכול ויותר, לא מספיק מנוסה לטפל בחולה מונשם, והחולה הזה עלול למות. לא, אבל אני מדבר מבחינת העומסים, מבחינת מה שהרופאים והאחיות עוברים. כן, אבל זה לב העניין. כשמדברים על התמותה, על אי הספיקה, על הקריסה, הנקודה המרכזית, לא היחידה, אבל המרכזית היא מחסור במיטות. זהו, השאלה כרגע, אם אני עכשיו אגיע לבית חולים, האם יש איזושהי בעיה? האם יש סיכוי שהטיפול שלי יהיה טיפול לא מטבעי או לא טיפול בגלל הסיפור הזה? זאת אומרת, אנחנו כבר במקום הזה? כן. הגעתי עם אבנים בכליות למיון עכשיו. יש מצב שבגלל הקורונה הטיפול בי לא טוב? כן, אתמול התקשרה אליי משפחה מבית חולים גדול בדרום הארץ, אוקיי? אבי המשפחה לא קשור לקורונה, לא מוכן לקורונה, והוא לא עובר לטיפול נמרץ. למרות שהוא חייב להיות שם, כי הוא במצב מסכן חיים, מסיבות אחרות לגרמה של קורונה, בגלל שהמיטות תפוסות על ידי חולי קורונה, בהחלט, בהחלט, זה מסכן גם את כלל החולים, וזה המצב שכל הזמן התריעו בפניו, והוא קורא. עכשיו. רן רזניק? אבל מה? רן? הוא נפל? כן, אתם שומעים אותי? וגמרי. אמרת עכשיו, היינו במתח, ואז נעלמת. כן, עשית, באת מפגש עם הפאנץ' וברחת. רגע, לא, שנייה. זה המצב שקורה עכשיו, שעניתי לשאלה, שזה מסכן את החיים של החולים, שאינם קורונה, עניתי לשאלה. אבל מה התחזית? מה, אתה יודע, בתי חולים עובדים גם, אתה יודע, עם אנשים רציניים, מסתכלים קדימה, איך זה נראה להם? תשמע. זה כאילו המספרים אמורים לגדול, אנחנו נגיע לסיטואציה של איטליה, או שהם צופים שזה דווקא יקטן ויהיה בסדר, מה כאילו הערכת סיכונים שלנו? לא יודע, אתה שואל שאלה, תקשיב, אתה שואל שאלה שאני לא יודע להשיב עליה, אוקיי? פרופסור גליה רב אומרת שאנחנו כבר באיטליה. פרופסור גליה רב, מנהלת המחלקה למחלות זיהומיות בבית החולים שיבא בתל השומר, אומרת שאנחנו כבר איטליה. זה דבר ראשון. דבר שני, תשמע, מה זה תחזיות? לפני 3 חודשים כל מנהלי בתי החולים, או חלק גדול מהם, הכריזו קבל עם ועדה, שאנחנו גמרנו עם הקורונה במדינת ישראל. סגרו את מחלקות הקורונה, הם סגרו בחגיגיות את מחלקות הקורונה. בית החולים איכילוב עשה מסיבת הסרת מסכות. אני זוכר, חזרנו להשתעל על אנשים. זוכר את התקופה? היה תקופה יפה, חזרנו להשתעל על אנשים. אני לא יודע אם מנהלי בית החולים חזרו להשתעל על אנשים, אולי אתה חזרת. אולי זה רק אני. אבל דקה, הם עשו מסיבת תסרת מסכות בהיכל התרבות, מסיבה מבישה שעשו אותה שם, אז אני יודע מה זה תחזיות של מנהלי בתי חולים, לא יודע, אני לא יודע תשובה לזה. למה הם לא מדברים? גם עכשיו אפשר לעשות בהיכל התרבות מסיבה בלי מסכות, זה אין שום בעיה. למה הם לא מדברים, רן? זה שעכשיו אפשר לעשות מסיבה בהיכל התרבות בלי מסכות, על זה מקונן הנביא, זה בדיוק העניין, שהממשלה, המדינה החליטה שהיא לא עושה שום הגבלות, וזה מאיץ את מספרי המאומתים, ואז גם את החולים הקשים. טוב, איתמר שאל שאלה טובה, למה בעצם ראשי בתי החולים לא מרימים כל זעקה, למרות שהרימו כמה, שמעתי כמה. לא, אבל יחסית למה שרן מתאר, שאנחנו במצב שהוא... מצב של איטליה, למה אנחנו לא...
ויש שקט. אני אגיד לך למה, קודם כל, הם לא ימים את כל הצעקה שהיית מצפה. אולי גם הם לא נורמליים, איתמר. וואי, לא חשבנו על זה, רן. לא יודע, אני לא יודע לענות מה זה לא. למה לא נורמליים, מאיפה... לא, פשוט אתמול ראש הממשלה החליפי... החליפי והאמיתי. דיברת פה על זה שאנחנו ממשלה נורמלית של אנשים שמגיעים במקומות הטובים. הבנתי, נכון. אז אתה אומר, אולי גם הם נורמליים, לא נורמליים. כן, אולי... אולי הם נורמליים כשהם לא מקריאים, זאת אולי הכוונה. כן, יכול להיות. רגע. אני רוצה להגיד, קודם כל, הם הבטיחו שקט. כשהייתה את סדרת הפגישות עם ראש הממשלה בנט, לפני, נאמר, כבר חודש, והוא הבטיח... אני חושב שהוא קנה אותם בנזיד עדשים, הוא הבטיח תוספת של תקציבים ותקנים של אחיות ורופאים לפי מספרי החולים הקשים וכולי, והתמורה הייתה שהם יגידו שהם עומדים שאין מצב של אי ספיקה, שהם עומדים בטיפול, שהם עומדים בסטנדרט הטיפול. זה כאילו מה שנקרא, הוא נתן להם תקציב, והם נתנו לו שיקור חיובי, כאילו, הם שיקרו את ה... מתת ותמורה, כן. כן, בדיוק. לא, נתנו לו שתיקה, לא שיקור חיובי, נתנו לו שתיקה. אז אתה חושב שהעסקה הזאת עדיין קיימת? כן. יש תקציב שאמור לעבור עוד שלושה שבועות חודש, משהו. אבל שנייה, בוא נגיד ככה. לפני מה אני אענה, כדי לא לענות לך, אם העסקה קיימת, השתיקה בטוח קיימת. אוקיי? וזה יותר חמור מהשתיקה, כי למחרת אותו הסדר עם בנט התראיין מנהל בית החולים תל השומר, פרופסור קרייס, ואמר ברעיון מאוד גדול בידיעות אחרונות, הוא אמר שמדינת ישראל, לא רק תל השומר, הוא דיבר כאילו שר הבריאות, מדינת ישראל, בתי החולים בישראל יוכלו לעמוד בטיפול במאות ויותר חולים קשים, כי הם דיברו שם עד 2,000 חולים קשים, אנחנו היום ב-700, בלי להגיע לסגר. כל העניין היה עד לא להגיע לסגר בכל מחיר. ואת השתיקה הזאת הם ממשיכים. והם ממשיכים אותה גם מעוד סיבה. אולי זה לא לתוכנית בוקר. ממשיכים אותה מעוד סיבה. כי אם הם יצעקו, כמו שהם היו חייבים מוסרית וציבורית לטעמי לצעוק או לזעוק, יגידו להם, אוקיי, אז תמצמו את כל הפעולות הלא דחופות הרפואיות, ועד עכשיו משרד הבריאות לא העז לעשות את זה, ובתי החולים עובדים כמעט בתפוצה מלאה. למה? אנחנו יודעים שיש בתי חולים שדחו ניתוחים אלקטיביים ודברים כאלה. איפה יש את זה? אנחנו יודעים שבהדסה היה איזו תקופה כזאת לאורך המגפה וכאלה דברים. מה פתאום? אתה מדבר בגל הנוכחי. אתה מדבר על הגל הנוכחי. ברור, אתם לא שאלתם אותי על היום? כן, לא, אבל אמרתי, אנחנו מכירים מציאות כבר שהם דחו ניתוחים אלקטיביים. לא, לא דחו, לא, תקשיב, אתה מפספס פה משהו. אוקיי. הם דחו. בגל הראשון והשני, משרד הבריאות פקד אורה לבתי החולים לצמצם חלק מהזמנים עד אפס, שנייה, את כל הטיפולים והניתוחים הלא דחופים. ברור שהם עשו את זה, אבל הם לא עשו את זה בהתנדבות. הורו להם לעשות את זה. ועכשיו, משרד הבריאות לא עושה את זה. אני חושב שהוא מועל בתפקידו. ואם מנהלי בתי החולים, אם אחר היית שומע רעיונות של מנהלי שיבא תל השומר ורמב"ם שאומרים שהם באי ספיקה וחולים מתים, אז משרד הבריאות, הדבר הראשון או השני שהיה עושה זה, היה אומר להם, תפסיקו עכשיו, או תתמצמו ב-80% את הניתוחים הלא דחופים. אני מקווה להגיד, זה לא איזה דבר שמישהו עושה בהתנדבות. הוא עושה את זה כי מורים לו לעשות את זה. אוקיי, רן רזניק, מה? זהו, סיימנו? כן, שמה, יש לך עוד משהו שאתה חושב שחשוב להגיד? אתה רוצה עוד לבאס אותנו? אני רוצה להגיד עוד משפט אחד, אבל באמת יבאס אתכם יותר. אנחנו כל הזמן בתקשורת מדווחים על 700 חולים קשים, וזה תמיד, וזה בשבועיים האחרונים סביב 700, וזה לא אותם 700, זה 700 מתחדשים. מפני שכל יום מתים אנשים, כן. חולים מקורונה, וחלקם לא היו צריכים למות אם לא היינו במצב כזה שהוא על סף קריסה ואי ספיקה. רן רזניק, תודה על האופטימיות. שיהיה לך יום טוב. תודה מאוד, בשמחה, תודה.